כל מי תולה בן אדם בן 75 על קבלים? הוא התעקש, הוא רצה. אני יכול. זה קרב ענקים כזה. עכשיו הוא בקרב, הוא יותר מרחם עליי, כי הוא יותר חזק ממני. ואז הוא, כשהוא מנסה להרגיע אותי, אומר לי, די, מספיק, אני לא נרגע. אני ממשיך וממשיך וממשיך, עד שאני פוצע אותו מאוד חזק. לראות בעצם את, את הרב שלך חוטף מכות מאדם עם כוחות כמו שלו, אבל רק צעיר וחזק הרבה יותר, זה כמו לראות את אבא שלך חוטף מכות. מנחם כועס על ג'ודה, שבעצם בגללו הרב הלך לעולמו, מה שנקרא, למרות שהוא ידע שזה הולך לשם, הרב דיבר עם מנחם, הוא הבין שהוא המחליף, הוא יודע שהוא מחליף. פשוט הדרך, היהירות הזאת של ג'ודה, זה לא מה שמנחם רגיל אליו. הכנסנו באמת מייק בורשטיין לסצנות אקשן, שזה נגבר בפציעה ביום ראשון. כן. מייק היה צריך להיות קשור, בן אדם בן 75 עם קבלים. עכשיו שתבין, אני בחור צעיר, שלי הקבלים, אתה יודע, חייבים לעשות את הפסקה כל 20 דקות, כי זה יוצר לך את העורק הראשי. אז הוא הלך לבית חולים ואמרו לו, קראת את הרצועה, ולקרוא הרצועה זה ניתוח קיצוני. אבל הוא כזה איש מיוחד, שהוא לא התלונן ולא אמר, טוב, רגע, עכשיו אני צריך איזה יומיים להיות במיטה, הוא עם מקל, והיה עם כזה דבר מיוחד, ובא לצילומים, ויש כמה סצנות שרואים שהוא קצת צולע, אבל זה מתאים לרב.